מאחורי 60 מתמודדים, והאחרון שישרוד את טעמי סיירות הכי מטורפים בצהל, יזכה ב10,000 שקל! האתגר הראשון הוא פשוט, ה-30 הראשונים שמורידים את השקים, עפים. 3, 2, 1, שקים למעלה! מה נשמע, אימא? וואי, לא נורמלי מה שהולך פה. אבל אני מנצח את זה. עד מחר אני נשאר פה. כואב לי בידיים! הם אמורים לשחות בממוצע 10 דקות. אתם יכולים להיפסל? יכול להיות שזה יותר קשה ממה שחשבנו, אבל זה כלום לעומת גיבוי סיירת מטכ"ל שיהיה בהמשך. נווה, מה אתה עושה פה? אחי, אם אני מנצח, כל הכסף הולך לחיילים פצועים בעזה, הכל. ונראה שהוא מתחבר די טוב. ונסיים בשגה! ונסיים בשגה! לעומת אחרים שיותר קשה להם. חזק, חזק, חזק. לא לפרוש. לא נופלת פה. לא להפיל את השק. היא נלחמה במשך דקה שלמה, אבל בסוף... בחיים לא ראיתי פייטרית כמוך. וקחי. יש לך עוד 3 אנשים, אתה מסוגל, אחי. אחי, אתה לא נופל! תרים! זה בראש! זה לא קיים, אחי, לא כואב לך כלום! עוד אחד, אחי! עוד אחד! הוא לא מבטר פה, הוא פשוט לא מבטר. איי, זהו! הוא כל כך חזק מנטלית, אני חייב להביא לו את זה. כך, אחי, זכית בזה ביושר. אתם יכולים להוריד! כל הבנות תפסלו, אבל לפחות נשארה לנו בת אחרונה, ייצוג של הבנות. זהו, את חייבת לנצח! 30 מתמודדים עברו לשלב הבא! האתגר הבא זה אלונקות בקבוצות, כי כל לוחם יודע שמורל קבוצתי ועבודת צוות זה הדברים הכי חשובים כלוחם. הקבוצה הראשונה שמורידה את האלונקה, אפה! 3, 2, 1, תרימו! אנחנו לא מוותרים בחיים, כל אחד פה ישים את הדם ואת הנשמה שלו על זה. בום, נופל! אנחנו בהכרח הקבוצה הכי טובה, תראו כולם גמלים! הקבוצה שלי מנצחת בוודאות. מתוך 3 קבוצות היו כאלה שממש התקשו, אבל היו גם כאלה. נראה שכואב לו טיפה בכתף. אני ממשש, להרגיש את השריר. איזה גברי. שולחים ידיים לכל מקום. הם כבר עקומים לגמרי, אני חושב שהם כמעט בחוץ. איפה נכנסתי? אל מטר! איפה יתר עדו? עוד 10 שניות לדעתי הם קורסים. לא לוותר, לא לוותר. אורי הולכת ליפול לפניי, אבל אין לי עוד זמן, אין לי עוד הרבה זמן. לא לוותר! אלה בכלל לא מתאמצים, 2 האחרים קורסים. תורי כבר, תורי כבר. יאללה, עוד שנייה, זה שלכם, זה שלכם. תרימו, תרימו! הם נופלים, הם נופלים, תרימו. קבוצה של אורי עפה! לא לי ספק לרגע. ולפני שנעבור לגיבוש של סיירת מטכ"ל, החלטנו לתת לעשרה שעפו הזדמנות לחזור. המשימה היא פשוטה, 5 הראשונים שעושים עיקוף וחוזרים בזחילה נשארים. 3, 2, 1, צאו! הם פשוט חיות, אני לא יודע מה קורה פה, אבל הם פשוט מטורפים, אני אברח! אלה 5 תותחים שעברו איתנו לשלב הבא! מהחלק הזה כל האתגרים הולכים להיות של היחידות הכי מובחרות בצה"ל, ולא היינו מסוגלים לשחזר אותם בלי הבחור הזה שהיה לוחם בדובדבן, והיום הוא והצוות שלו באינסיין כושר קרבי עוזרים לכל מי שרוצה להגיע להיות בסיירת. והוא לא שילם לנו שקל לומר את זה, אבל אם אתם רוצים להגיע לסיירות הכי מובחרות בצה"ל, אני אשאיר את הפרטים שלו בתגובות. האתגר הבא זה אתגר מסיירת מטכ"ל. לכל מתמודד יש זנב שמודבק אליו, והעשרה הראשונים שגונבים את הזנב ליריבים שלהם עוברים. מעגל הזנבות מודד את היכולת של המתמודדים לקבל החלטות, לנהל סיכונים ולפעול מהר. ואנחנו לא מאמינים שנה ועדיין צורד בשלבים האלה, אבל אז זה קרה. פשוט נפל לי הזנב, זה היה סופר מבאס. בצה. ועם כמה שכואב לנו, זה עדיין לא נגמר. מה? איפה הזנב שלי? מה? מה?
הם עברו את השקי חול, שרדו את האלונקות, רצו וזחלו, אבל בסוף הם נפלו בגיבוש של סיירת מטכ"ל. חבר'ה, הגעתם לגיבוש של סיירת מטכ"ל, ורק על זה מגיע לכל אחד מכם 200 שקל. לעומת הגיבוש של סיירת מטכ"ל, הגיבוש של שייטת 13 הוא בעיקר מנטלי. כל המתמודדים צריכים לשים את הראש במים, ואם מישהו מרים את הראש הוא נפסל. קרב על 10,000 שקל, אם הם מרימים את הראש הם בחוץ. כדי לעבור את האתגר הם צריכים לשרוד 10 דקות שלמות בזמן שהם קופים ונחנקים מהגלים. פשוט נחנקים מהמים וזה מלוח. זה פשוט מטורף, אני לא יודעת איך הם שורדים את זה. זה נראה כזה קשה. 5 דקות עברו ועדיין אף אחד לא פרש. 300 שקל, מי שיוצא, מי יוצא? אני לא מבינה, מציעים להם גם 300 שקל והם עדיין לא יוצאים. יש פה כאלה סוסים, כאלה מטורפים. הם פועלים מקור אחד, הקיע לעצמו. אחד ראשון פרש! חבר'ה! כולם יכולים לצאת, הם עוברים לשלב הבא! מהצד זה אולי נראה קל, אבל כמעט כל אחד ואחד ממי שהשתתף התמוטט אחרי שהוא קם, כי הרמה של שייטת 13 היא פשוט אחר. ורק המחשבה שהחבר'ה האלה הולכים להגן עלינו תעזור לכולנו לישון יותר טוב בלילה, רק תראו אותם. אהבת, אבל אתה היית פייטר רציני, איירפוד 3 בשבילך. זה הדבר הכי מטורף שעשיתי בחיים. לא הייתי בהכרה מרוב שזה מטורף. ולפני שנגיע לאתגר האחרון של גיבוש טייס, אם אתם רוצים להשתתף בסרטונים הבאים, תמלאו את הטופס בתגובות ותירשמו. האתגר האחרון הוא מתלה שזיפים. כולם עולים על המתח בעיניים עצומות, והאחרון שנופל זוכה. מתלה שזיפים, האחרון שסורת זוכה ב-10,000 שקל! 1,500 אני פורש עכשיו. מעניין כמה זמן הם ישרדו, אני בספק שזה יותר מ-3 דקות, כי זה ממש ממש קשה. אבל יאללה, בוא נראה. 1,500, שחרר אותי הביתה. אחרי 2 דקות החלטנו לנצל את זה שהם לא רואים כלום ולהציק להם. רגוע, חנן, בים. יכול להיות שהבחור הזה לוקח את 10,000 שקל, הוא נראה חזק, אני מאמין בו. ואולי הגודל לא קובע אחרי הכל. כל טוב. עוד אחד עבר. ונשארנו עם השלישייה האחרונה. תעצום עיניים אחי, אתה מסוגל! תחזיק! תחזיק! איי! ועם כמה שזה כואב לנו, זה עדיין לא נגמר. חבר'ה, השתיים האחרונים! הם עברו את כל הדרך הזאת ולא ויתרו לרגע, אבל רק אחד מהם ינצח. מתלה של זיפים, של טייס, אתם מסוגלים! זכינו בעשרת אלפים שקל! חבר'ה, בוא נשתפים! 200 שקל עלינו! יובל,